יש כלל הלכתי שאומר, אנוס רחמנא פטרי. דהיינו, אם אדם לא נאנס ולא עשה איזו עבירה מסוימת, התורה פותרת אותו. השאלה, אם אדם אנוס ולא קיים מצוות עשה, או לא התפלל במניין, האם יש לו תיקון? מה הדין? יש דעות שאומרות, אנוס רחמנא פטרי, אבל לא כאילו שהוא עשה. מביאים ראיה מהזוהר, שם כתוב שפעם אחת חכמים לא התפעלו במניין. ופגש אותם איזה צדיק אחד, אמר להם, אני רואה שלא התפללתם. הוא אמר לו, היינו אנוסים. אמר, טוב, אתם פטורים. אבל אותה קדושה רוחנית לא נמשכה עליהם. לעומת זאת, כותב רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, על מישהו שקנה תפילין, שילם כסף רב, ואחרי שנים בא מישהו ובדק את התפילין שלו וראה שהיה פסול מעיקרה. אז הוא אמר, מה, אני כל הפנים לא הנחתי תפילין? אמר לו, לא, אם התאמצת ורצית, מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אז גם אנחנו עכשיו, שאנחנו נבוא עכשיו להתפלל, אז זה מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, רצינו לבוא, הצטערנו שלא היינו בבתי כנסת, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא מחשבה טובה, יצרפה למעשה ונזכה באמת שהתפילות יעלו ברצון כריח ניחוח, אמן ואמן.